כל החטופים יחזרו, תיגמר המלחמה הזאת, תהי רצון, תבוא גאולה ברחמים. <coughs> כותב הרב בספר בשדה יער, כי בך בטחנו. כותב הרב, בפרט שהקשר עם הבורא הוא הרבה יותר מאבא. כי הבורא נמצא איתך ומקשיב לך 24 שעות ביממה ויכול לתת עזרה של ממש אף ממקומות שלא ציפית. והעיקר, רק בו אפשר לבטוח באמת. כמובן בספר חובות הלבבות, שרק בבורא אפשר באמת לבטוח רק בקדוש ברוך הוא. מי שרוצה ביטחון בחיים, שיבטח רק בקדוש ברוך הוא. הרב מביא שם את השבעה תנאים שצריך שיתקיימו במי שבוטחים בו. אם אתה רוצה לבטוח במישהו, אתה צריך שבע תנאים. שיהיו בבן אדם הזה או בדבר הזה שאתה רוצה לבטוח בו, אתה צריך שיהיו שבע תנאים. והשבעה תנאים האלה מתקיימים אך ורק אצל הבורא יתברך. רק אצל הקדוש ברוך הוא יש את השבעה תנאים האלה. איזה שבעה תנאים? אז הרב מביא אותה שם, תכף נגיד אותם. מובא בספר חובות הלבבות. אז נדבר היום קצת בסייעתא תשמע על הביטחון, כמה אדם צריך לבטוח בקדוש ברוך הוא. אמונה, ביטחון זה ראשי תיבות א' ב', זה א' ב', א' ב' של כל החיים האלה, א' ב' של השמחה, של החיים היפים, של החיים השלווים, השקטים. זה לחיות באמונה וביטחון. משנכנס אדר מרבין בשמחה, כן, אז הרב אמר בשיעור, יום חמישי, אמר מרבין בשמחה, כמה מרבין? לא כתוב, לא כתוב כמה מרבין. אגב, הוא אמר בשיעור אחר גם, אמר נפלא, אמר תסתכל. כתוב, משנכנס אב, ממעטין בשמחה. איך ממעטין בשמחה שמה? הגמרא אומרת שיש הלכות איך למעט בשמחה. לא לאכול בשר ומקלחות, וזה יש הלכות. מי"ז בתמוז זה הולך וכולי וכולי. יש בזה גדרים. זאת אומרת, שחז"ל אומרים לנו למעט בשמחה, הם אומרים לנו גדרים, תשמע, שמחה זה, זה האחריות של הבן אדם. תמעט, אבל לפי גדרים, יש בזה גדרים. אל תעבור את הגבול ותיכנס כבר לעצמות, השם ירחם. אבל כשחז"ל אומרים לנו, משנה יכנס אדם מרבין בשמחה, אין פה שום גדרים. לא כתוב גדרים, תרבה בשמחה ככה, תעשה ככה, אין גדרים. תרבה כמה שיותר, תרבה, בלי סוף תרבה. אבל בשמחה אמיתית. תרבה בלי סוף. עד מתי תרבה? עד חודש אב שתמעט. אבל כל הזמן תרבה. אבל מה, מה הסוד של השמחה? איך בן אדם יגיע לשמחה אמיתית? שמחה אמיתית. שמחה זה אושר פנימי. שמחה זה אושר פנימי. איך בן אדם יגיע באמת להיות מאושר? 24 שעות להיות מאושר. אז זה, זה רק על ידי אמונה וביטחון. רק על ידי אמונה וביטחון. מה זה בעצם? הביטחון הוא תוצאה של אמונה חזקה. אמונה וביטחון, האמונה, האמונה החזקה, הפרי שלה, התוצאה שלה זה הביטחון. ככל שבן אדם יש לו אמונה יותר חזקה, ככה הוא יגיע לביטחון יותר חזק. אז אמרנו, מה זה אמונה? קודם כל אמונה, אמונה זה אין עוד מלבדו. כן? אמונה זה כל מה שקורה איתי, כל מה שקורה איתי בחיים, כל שנייה... כל, רגע, רגע, כל מצב נתון שאני נמצא בו כרגע, כל מצב שהייתי ושאני נמצא בו עכשיו ושאני אהיה בו בעתיד, הוא רק מהבורא יתברך. כן, איך הרב אומר את השיר? עכשיו הוא עשה שינוי לשיר קצת, ביום חמישי. מה זה אמונה? השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. זה האמונה, ככה תמיד הרב אומר, זה השיר שהוא חיבר על האמונה. אבל ביום חמישי הוא אמר, צריך לתקן. אמונה, השם יתברך תמיד אוהב אותי, טוב, עכשיו טוב, ויהיה טוב. זה אמונה. עכשיו התוצאה של זה, מי שחי אמונה חזקה, אז הוא מגיע גם לביטחון חזק. מה זה ביטחון? ביטחון שברחמיו וחסדיו מנהיג אותנו ומשגיח בהשגחה פרטית על כל אדם. ועל כל מעשה, קטן כגדול. ביטחון זה לבטוח שהקדוש ברוך הוא הוא יעשה איתי רק טוב. הקדוש ברוך הוא הוא שולט בעולם והוא משגיח עליי השגחה פרטית רגע, רגע, שנייה, שנייה, והוא יעשה איתי רק טוב בחיים. זה ביטחון. ידוע אומרים, בעלי הרמז אומרים, קח את המילה דאגה. אדם דואג, חס ושלום. מה אדם דואג? על העתיד. מה יהיה? <laughs> מה יהיה בעתיד? מה יהיה, איך הוא יחתן את הילדים, איך תהיה הפרנסה שלו, איך יהיה החיים שלו, הבריאות שלו, לא משנה. כל אחד והדאגות שלו. קח את המילה דאגה, יש שמה אות א', ג', ד' וה. מה חסר? חסר ב'. אמרו להם, תדע לך. בית זה ביטחון. אדם שדואג, חסר לו ביטחון. אם אתה דואג, תדע שאין לך את האות בית, אין שם ביטחון. שיש ביטחון, אין דאגה. כל הדאגות אסורות. חוץ מדאגה, יש דאגה אחת שמותרת. איזה דאגה מותרת? אדם צריך לדאוג למה הוא דואג. על זה הוא צריך לדאוג. בן אדם דואג? מה אתה דואג? בן אדם דואג זה רק מסיבה יחידה, כי הוא... כל הדאגה זה גם תוצאה של גאווה, למה? אדם חושב, אני מנהל את העולם. כל העולם הזה עומד. עומד עליי, לפחות חלק עליי. כן, אם לא נגיד כל העולם, לפחות שליש מהעולם עומד עליי. כל הילדים שלו עומדים עליו, אשתו עומדת עליו, הפרנסה שלו עומדת עליו, החיים שלו עומדים עליו. מה אתה דואג? מאן דייב חייה יאיב מזונה. איך הרב כותב בגן האמונה? איי, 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 איי. אדם שיש לו ביטחון, הוא לא חושב על שקל. על שקל הוא לא חושב. למה? מאן דיאים חי, אדם חושב איך הוא יחיה עוד שנייה? אדם חושב? למה הוא לא דואג? מי אמר? אולי, אולי, אני לא... מי אמר? מי אמר? מישהו יודע אם הוא יחיה עוד שנייה? למה? למה הוא לא דואג? כי הוא <laughs> הוא יודע שזה לא בידיים שלו. מה, החיים בידיים של הבן אדם? מי שיכול להקציב לעצמו חיים? להנשים את עצמו? אותו דבר בדיוק, הפרנסה לא בידיים שלך. מאן די חיה אותו אחד שמביא חיים, ואתה לא דואג על החיים. למה? אתה יודע, יש בורא עולם. זה תפקיד שלו לתת לחיים. אז אותו דבר, יאיב מזונה. הקדוש ברוך הוא, הוא נותן מזונות. הוא נותן מזונות. כמו שאתה לא דואג, תחיה מחר, גם לא צריך לדאוג איך יהיה לך פרנסה מחר. איך הרב כותב שם משפט, פשש, מבהיל. אומר, מאן דאייב חיה. הרי אם הקדוש ברוך הוא רוצה, מי שנותן חיים, אז הוא נותן מזונות, נכון? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שתחיה, אז הוא ייתן לך גם איך לחיות, נכון? הוא ייתן לך מזונות איך לחיות. אם הקדוש ברוך הוא חס ושלום לא רוצה שהבן אדם יחיה, הוא צריך לקחת לו את המזונות? אה? אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, שאין, נגזר הבן אדם שלא יחיה. הקדוש ברוך הוא צריך לקחת לו את המזונות בשביל שהוא לא יחיה? הוא לוקח לו את החיים וזהו. אז כל אחד צריך לחיות את זה. גם אני בראש ובראשונה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אחיה, אז הוא יביא לי איך לחיות. הוא יביא לי פרנסה. בן אדם דואג כי הוא חושב שהוא, העולם עומד עליו. עכשיו, ראיתי, מביאים, כל אדם, אדם אומר, תגיד, מה אני יכול לפתוח בקדוש ברוך הוא? ודאי שאדם יכול לפתוח, למה? כי כל אדם, הוא נולד בטבעו עם מידת ביטחון. כל אדם. הוא בוטח על משהו. מה הראייה? בן אדם עולה למטוס, טס במטוס עם כל המשפחה שלו, אשתו, הילדים, כמה שיש לו. תגיד, איך אתה עולה למטוס? מה אתה... אתה עכשיו מוסר את עצמך ביד איזה טייס אחד עם איזה נווט שלא יודע באיזה גיל הוא, יותר צעיר ממך בטח, את כל החיים שלך ושל המשפחה שלך אתה מוסר בידיים שלו. איך אתה עושה דבר כזה? אלא מאי, אתה... יש לך ביטחון. אתה בוטח בפנים, בתוך תוכך, אתה בוטח על הטייס הזה. תשמע, זה הוא למד, מה אתה חושב? הוא רציני, וגם המטוס זה מטוס רציני, בנו אותו רציני וזה, וטייס, הוא למד שנים, מה, נראה לך מה הוא יעשה טעות, מה, לא היו נותנים לו את המפתחות בידיים שלו. אז אתה בוטח על הטייס הזה. אדם נכנס לניתוח, הרופא אמר לו, תעשה ניתוח, תשמע, זה יש פה רופאים מומחים מספר אחת בעולם. הוא נכנס, נותן את עצמו לניתוח. יש לו ערובה שהוא יקום, יצא מהניתוח, חי, הכל יהיה בסדר? מה? הוא בוטח. הוא בוטח ברופא המספר אחד. הוא בוטח. אז אדם, יש לו מידת ביטחון, הוא נולד עם זה. רק צריך שהוא ינווט את זה, את הביטחון, לכיוון הנכון. לשים את הביטחון שלו על הקדוש ברוך הוא, איפה שצריך לשים את הביטחון. הטבע שהוא נולד לבטוח, לשים את הביטחון, לתלות במישהו, לשים את, כל, ה, את כל, ה, כל הציפיות, הכל לתלות במישהו, צריך שיכוון את זה למקום הנכון. טוב לחסות בהשם מבטוח באדם. אדם יתן את כל הביטחון שלו, את כל החסות שלו, ייתן על הבורא יתברך, על הקדוש ברוך הוא. ישתבח שמו. אבל איך אדם, יש לזה, חוות הלבבות כותב, שיש על זה, כמו שהרב מביא שמה, בבזדה יר, יש שבעה תנאים. שבעה תנאים בשביל שאדם... התחזק אצלו מידת הביטחון, איך הוא יבטח בקדוש ברוך הוא. וזה הרוגע, זה הרוגע. הרחבות העלוות מתחיל את השער שלו, שער הביטחון, שהביטחון אמור להביא לבן אדם מנוחת הנפש. מנוחת הנפש, רוגע, רוגע בחיים. שלווה, בן אדם רגוע, לא דואג. לא לחוץ, לא מפחד, לא עצבני, לא, לא יודע מה. זה אמרנו, אתה מרגיש שאתה דואג? תדע, סימן, חסר לי האות בית. לזכור את זה בנשמה. רגע בחיים, אני דואג? כי אין לי שם את האות בית, אני לא מכניס שם את האות בית. אין לי ביטחון בבורא. אז נתחיל בסייעת את יש כמה תנאים שהרבות הלבבות כותב איך אדם יגיע לביטחון בשם יתברך. תנאי ראשון, אדם צריך לדעת שהבורא יתברך מרחם על האדם יותר מכל מרחם. אדם צריך לדעת, אין בעולם מי שמרחם עליי יותר מהקדוש ברוך הוא, יותר מהבורא שברא אותי. אין, אין, אין בעולם, לא אבא, לא אימא, לא סבא, לא סבתא, לא משנה מי. אין בעולם מי שמרחם עליי יותר מהבורא יתברך. וכל הרחמים, כל הרחמים שסובבים אותי, כל מה שאני מקבל מאבא שלי, מאימא שלי, מהבוס בעבודה, לא משנה, מחייכים אליי, כל מי שמדבר איתי, טופח לי על השכם, כל הרחמים האלה, זה ממנו יתברך. הוא נותן כל הרחמים שמושפעים עליי, זה ממנו, זה צינורות שלו. כשאדם יודע את זה, אז דבר ראשון הוא יודע. הקדוש ברוך הוא ריחם עליי יותר מכל מרחם, מרחם עליי, וירחם עליי יותר מכל מרחם. אין רחמן יותר ממנו. זה הדבר הראשון. הדבר השני, שהוא חזק, חזק, מאוד מאוד חזק, אומר כי הבורא יתעלה, לא ייעלמו ממנו אופני תועלת האדם. מה הכוונה? מה הכוונה? היינו שהקדוש ברוך הוא יודע מה מועיל לאדם ומה נצרך לו באמת. כיוון שהוא עשה את האדם, ועל כן יודע למה זקוק הוא. השתבח שמו לעד. בן אדם חושב שהוא יודע. כן, איך תמיד יש משפט, תמיד צריך להגיד אותו. תודה רבה לקדוש ברוך הוא על מה שיש. ועל מה שאין, ישתבח שמו לעד. אדם צריך לחיות את המשפט הזה. זה הרב כותב בגן החוכמה, כתוב בפרקי אבות, איזהו עשיר השמח בחלקו. מה זה השמח בחלקו? למה לא כתוב? מה זה, בח... מה זה השמח בחלקו? באיזה חלקו הכוונה? פסטות מבינים. בחלק הטוב, נכון? בדברים הטובים. למה, למה לא כתוב ככה? לא כתוב, איזהו, השיר השמח בחלקו הטוב. לא כתוב בחלקו הטוב. השמח בחלקו. מה זה בחלקו? אומר הרב, בכל חלקו. בכל חלקו, גם בחלק שאין, גם בחלק שקשה, גם בחלק שלא הולך. למה? כי מי, מי נתן לך את החלק הזה? מי נתן? למה רק הבן אדם, זה מה שכתוב פה, הבן אדם לא יודע מה טוב בשבילו. הבן אדם לא יודע, לא יודע, הוא חושב שאם היה לי את האוטו של פלוני ואת הבית של פלוני ולא יודע מה, אז היה לי חיים יפים. כי הבורא יתעלה, לא ייעלמו ממנו. הקדוש ברוך הוא יודע מה נצרך לו באמת. אני מכיר אותך יותר מכל אחד אחר בעולם הזה, כי אני בראתי אותך. אז כל מה שנתתי לך, ומה שלא נתתי לך עד עכשיו, אני יודע בדיוק מה טוב לך, אני עושה לך בדיוק מה שטוב בשבילך. אם אדם, אם אדם יקנה את הידיעה הזאת. הקדוש ברוך הוא יודע למה הבן אדם זקוק, הוא יודע, הוא מכיר אותו. אם היה טוב לך הרכב של השכן, הייתי מביא לך, והבית של השכן גם הייתי מביא לך. הרי זה, זה התנאי הראשון, הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם יותר מכל מרחם. אז אם זה טוב לך, למה לא הבאתי לך? כי אני יודע שזה לא טוב לך. רק מה צריך? צריך שאתה תסמוך עליי, ריבונו של עולם, תסמוך עליי, שאני מבין, אני מבין מה טוב לך. וכשאדע אדם דבר זה, יבטח רק בו, ויבקש רק ממנו את צרכיו, שרק הוא היודע מה נצרך לו. כותב הרב חיידה, עליו השלום, כותב אדם מתפלל, אדם מתפלל על משהו, השם יתברך, תן לי את זה, אני רוצה את זה. הוא נראה לו שטוב לו לא הדבר הזה. אתם יודעים מה כותב הרב חידה? כותב בסוף של הדברים, הוא אומר, בסוף כל תפילה mm. אדם יגיד, בורא עולם, אני התפללתי כי אני חושב שזה טוב בשבילי. ככה אני חושב. אבל אתה באמת יודע מה טוב בשבילי. אם זה טוב בשבילי, אם אתה יודע שזה טוב בשבילי, תן לי את זה. אם אתה יודע שזה לא טוב בשבילי, אל תיתן לי את זה. זה, זה, נקרא, זה, זה, זה נקרא ביטחון אמיתי, ככה האדם יגיע לתוצאה הטובה ביותר. איך שמעתי פעם, הרב אה, עובדיה עליו השלום, הביא ממש באותו עניין, כתוב פסוק בתהילים, דוד המלך אומר, רצון יראיו יעשה, ואת שבעתם ישמע ויושיעם. אז הוא שאל, הביא ששואלים, מה, מה, מה זה הכפל? רצון ירעיו יעשה, אמרת. חדש ברוך הוא עושה את הרצון של היראים, מה זה עוד פעם, ועת שבעתם ישמע ויושיעיהם? אחורה זה כפל. וגם הוא שאל, למה בהתחלה כתוב, רצון ירעיו יעשה, זה רצון, ואחרי זה כתוב, ועת שבעתם! שבעתם זה צעקות, תפילות, צעקות. למה פעם כתוב רצון, אחרי זה שבעתם? איי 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 אז הוא אמר תירוץ נפלא נפלא, השתבח שמו לא זה בדיוק מה שכתוב פה רצון ירעיו יעשה הקב"ה הוא בן אדם רוצה משהו רוצה משהו גם פה רואים כמה הקדוש ברוך הוא רחמן בחידוש הזה מה שאמרנו, הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם יותר מכל מרחם אדם רוצה משהו, השם אני רוצה, לא יודע, להיות עשיר. רוצה. עכשיו, הוא לא מתפלל כמו שהרב חידה אמר להתפלל. הוא לא מתפלל, השם, אני חושב שטוב לי להיות עשיר. אם טוב לי, תן לי. לא טוב לי, אל תיתן לי. לא, הוא בטוח שטוב לו להיות עשיר. והוא מתפלל. יש לו רצון, אנא השם, תזכה אותי להיות עשיר, ומתפלל, מתפלל. רצון ירעיו יעשה. הקדוש ברוך הוא נותן לו, עושה את הרצון שלו, מביא לו עשירות. למרות שבאמת, הקדוש ברוך הוא יודע שזה לא טוב לו. לא טוב לו להיות עשיר. לפי הנשמה שלו, לפי התיקון שלו והעניין שלו, לא טוב לו להיות עשיר. אבל הקדוש ברוך הוא רואה שהבן אדם רוצה, רוצה, מתפלל, והוא לא מתפלל בצורה נכונה. אז יש פעמים שהקדוש ברוך הוא, רצון רב ויעשה, נותן לו. אתה מתפלל, נותן לך. ואחרי שהבן אדם קיבל את העשירות, והוא גילה שזה לא טוב לו, כי זה באמת לא טוב לו, אז מה הוא עושה אחר כך? אחרי זה הוא כבר צועק. הוא צועק להשם בעת שוועתם, השם, קח לו את העשירות. הוא צועק, השם קח לי את העשירות! למה? כי התגלה לו שזה לא טוב לו! כמו שהשם ידע מההתחלה! ואז הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו, גם את השבעה הזאתי, אחרי זה, גם ישמע ביושעים, לוקח לו את העשירות. אבל מה רואים פה? בשביל מה שבן אדם יגיע לתהליך הזה? התפלל, כל דבר שבא לו, הוא מתפלל, אנא השם, מתפלל, מתפלל. אולי לא טוב לו. לא. הכי טוב, תתפלל, כמו שכותב הרב חידה. הכי טוב. זה ההתחלה, תגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני חושב מה טוב בשבילי, אני חושב כי יש לי רצונות, יש לי רצונות, יש לי תאוות. אני רואה את ההוא ככה, אז אני רוצה להיות כמוהו. אני רוצה את ההוא ככה, נראה את הבית של פלוני, ולא משנה מה. אני רוצה. יש לבן אדם חמדה. מי אמר שזה טוב בשבילי? אולי אחרי שאני אקבל את זה לא יהיה לי טוב, ובשביל מה אני צריך עוד פעם להתפלל שתיקח את זה? אדם תמיד יתפלל, השם יתברך, אתה יודע מה טוב בשבילי. אני חושב שזה טוב בשבילי. אם טוב בעיניך, תן לי את זה. אם זה לא טוב לי, אל תיתן לי. זה מה שהרב כותב פה. צריך לזכור, הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב בשבילי. הוא מכיר אותי, הוא יודע בדיוק באיזה מקום אני עומד בחיים, מה אני צריך לעבור בחיים, מה טוב לי, מה לא טוב לי. זה דבר שני. דבר שלישי, אומר חובות הלבבות. צריך לדע שהבורא יתברך, הוא חזק מכל חזק, ואין חזק יותר ממנו. אדם צריך לדעת. אין צור כלוקנו, אין חזק יותר מהשם יתברך. אז מה, בשביל מה לפתוח ב... באיזה מישהו שאתה חושב שהוא חזק? וכל החוזק שלו זה ממנו יתברך. כל החוזק שלו, מי נתן לו את החוזק? ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, השם יצילנו. אדם בוטח במישהו. הוא, הוא יפרנס אותי, הוא ירפא אותי, הוא יעשה לי. ושם בשר זרועו, כל הכוח שלו, הזרוע שלו, זה תולה את זה בבשר. ומן השם יסור ליבו. תח בשם יתברך, חזק מכל חזק, אין חזק יותר ממנו. הדבר הרביעי, שאין ביד אחד מהבירואים להועיל את נפשו ולא להזיקה, כי אם ברשות הבורא... הסתבח שמולד. זה הרב תמיד חוזר. כלל ראשון באמונה. אין מי שיכול להיטיב לך או להרע לך אם לא בגזירת הבורא. אדם צריך לחיות את זה. שנייה, שנייה, רגע, רגע. כל השנאת חינם, כל המחלוקות, רוצים שיבוא משה צדקנו. כמו שאמרנו, הגמרא, האחרונים שלא נתגלה עוונם, לא נתגלה קיצם. עוד לא נפלו על עולם האסימון, אני מדבר לעצמי, לעצמי. שאנחנו צריכים להתחזק באהבת חינם. שלא יהיה לנו שנאת חינם. אפילו במחשבה, אפילו במחשבה, בן אדם, מי שהוא לא כמוהו, כל בן אדם שהוא לא כמוהו, אז הוא כבר חושב עליו. הוא רואה אותו קם מאוחר לתפילה, הוא כבר חושב עליו. הוא רואה אותו לא יודע מה, מחנך את הילדים שלו לא בצורה שהוא מחנך, כבר הוא חושב עליו. מאיפה אדם מגיע ללשון הרע? מאיפה זה מגיע ללשון הרע? זה מגיע, זה מתחיל ממחשבות. סוף מעשה, במחשבה תחילה. אדם חושב, חושב על השני לא טוב. מה בכלל? וזה השורי, מזה מגיע מגיעה שנאתך, למה חושב? או שהוא עשה לו משהו, אז הוא חושב עליו לא טוב. לא משנה. כל זה חוסר אמונה, שבן אדם לא חי את המסלול שלו. מה זה נוגע אליך, השני? מה זה נוגע אליך? יש לו מסלול אחר, מה זה נוגע אליך? מה שנוגע אליי זה לאהוב כל יהודי! כל יהודי שהוא יהודי, יהודי, שיהיה הרשע הגדול ביותר בעולם. <laughs> למה? מה, אתה יותר טוב מהקדוש ברוך הוא? איך ראינו בשם הבעל שם טוב? בעל שם טוב אומר שבשם הזוהר, הזוהר אומר, אלמלא אבו ידין בנין השאר, החימותא דרכים קודשא ברכו לישראל. היו רצים אחריו, עבו שאגין ככפיראיה למרדף הבטרה. אם אנשים היו יודעים איזה אהבה, לישראל כתוב, לא כתוב לצדיקים, לא כתוב לחסידים, לפרושים, לקדושים, לא כתוב. אנחנו אומרים בתפילה, בוחר בעמו ישראל באהבה. ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל. מי שיש לו שם ישראל הוא יהודי. השם אוהב אותו. את הרשע הגדול ביותר בעולם השם אוהב יותר, מ, כמו שאומר הבעל סמטום, יותר מאותו אחד שקיבל בין, אחרי שנים של ציפייה. את הרשע הגדול ביותר. אז מה? אז יש לנו כלל, ידבק במידותיו, נכון? מהו רחום, אף אתה רחום. מהו חנון, אף אתה חנון. מה הוא אוהב ישראל. מה הקדוש ברוך הוא אוהב ישראל, הוא אוהב את הרשע הגדול ביותר, גם אתה תאהב. לא, לא שאתה תאהב ותלך בדרכים שלו, חס ושלום. לא, אבל תאהב אותו. תאהב אותו. איך הרב עובדיה אמר? אתה צריך לאהוב אותו ולשנוא את המעשים שלו, תאהב אותו, הוא יהודי, תדון אותו לקו זכות. רבנו אומר, את הרשע הכי גדול זה תורה רשמי ב, תדון לקו זכות. <coughs> איפה הוא גדל, איזה מחשבות יש לו בראש, מה חינכו אותו? אחד הצדיקים אמר, עם כל, הר... עם כל הרשעים, שאנחנו חושבים שהם רשעים, קוראים להם רשעים, אם הם היו מאמינים במה שאנחנו מאמינים, היו צדיקים יותר מאיתנו. זה לא אני אומר, זה אחד הצדיקים הגדולים. אז מה? אז זה להידבק במידותיו. או שלמה בן אדם שונא? אמרנו, שנאת חינם, למה זה חינם? שנאת חינם, למה זה נקרא חינם? תשאל כל בן אדם, למה אתה שונא את השני? מה, הוא יגיד לך, אני שונא בחינם? זה לא, לא סביר. בן אדם אומר, הוא עשה לי, הוא פגע בי, הוא העליב אותי, הוא, הוא פגע לי בכבוד, רמס אותי. הוא, הוא והוא. הוא שוכח מההוא למעלה. <coughs> זה מה שכותב חובות הלבבות, שאין ביד אחד מהברואים להועיל את נפשו. אף אחד לא יכול להגיד לך בוקר טוב בבוקר ולחייך לך אם זה לא ממנו, ולא להזיקה. אף אחד לא יכול לעשות לך פרצוף, ולא לעקוץ אותך בכסף, או לא יודע מה, או להרביץ לך, או לא משנה מה. כי אם ברשות הבורא הכל ממנו יתברך, והקדוש ברוך הוא אמרנו, את הכלל הראשון פה, מרחם על האדם יותר מכל מרחם. תזכור מי עשה לך, תזכור, קודם כל תדע, זה הקדוש ברוך הוא. אה, ואם תגיד, מה, השם עושה לי את זה? לא, אבל תזכור את הכלל הראשון. מי עושה לך את זה? הקדוש ברוך הוא הרחמן, שמרחם עליך יותר מכל מרחם, רק מה הוא רוצה? הוא רוצה... ליישר אותך, שתפנה אליו, תגיד לו, אבא, למה עשית לי את זה? מה אתה רוצה ממני? <אז> הכל, הכל, כל מה שקורה לך, רגע, רגע, זה רק ממנו יתברך. זה מנוחת הנפש, זה רפואת הנפש. בן אדם רגוע! בן אדם שלו! מי לא מחפש להיות מאושר בחיים? מי לא מחפש? זה הדבר היחיד ששווה אצל כל האנשים בעולם. הדבר היחיד ששווה אצל כולם. כולם מחפשים אושר! רק לא יודעים... לחפש אותו במקומות הנכונים, ריבונו של עולם. עושר <coughs> נמצא רק אצל השם יתברך. עושר נמצא רק אצל השם יתברך. הוא העושר של העולם. הוא השמחה של העולם. איך כותב רבי נתן, בליקוטי ההלכות, השם זיכה אותי לראות. אבן העזר, אני חושב, ללכות פרייה וראויה. כותב, היי, מה זה השמחה שאנחנו שמחים? שמחים. אדם שמח, אדם יש שירים הוא שמח. במה הוא שמח? במה? במה צריך לשמוח? במה אנחנו שמחים? עיקר השמחה, עיקר השמחה של בן אדם זה לשמוח בבורא יתברך. אנחנו אומרים כל יום, ישמח ישראל בעושיו! בני ציון יגילו במלכם! הרב מביא את זה בסידור שלו, כותב יסוד ושורש העבודה, אדם שחס ושלום לא יהיה כמו דובר שקרים במה אני שמח? אני שמח בקדוש ברוך הוא, נגילה ונשמחה בך. יש לי את בורא עולם, אבא שלי שבשמיים. אוהב אותי יותר מכל אוהב, מרחם עליי יותר מכל מרחם. עשה לי ועושה לי ויעשה לי את הכי טוב בעולם. זה, זה השמחה, זה, זה השמחה, 24 שעות זה שמחה לכל החיים. לשמוח בקדוש ברוך הוא, באבא שלי, שמחיה אותי, שמנשים אותי, רגע, רגע. לשמוח, זה, זה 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 עיקר השמחה, זה ממלא את הבן אדם, זה ממלא את הבן אדם. לשמוח בבורא, נגילה ונשמחה בך. הסתבח שמו לעד. הדבר החמישי אומר, ועוד שהוא מנהיגו הבלעדי מיום יצירתו עד יום מותו. הקדוש ברוך הוא, מלך העולם, הוא מנהיג אותי, מנהיג אותי מיום יצירתו, מיום שהבן אדם בא לעולם, הקדוש ברוך הוא דואג לו, חושב עליו, ברא אותו בשביל לרחם עליו. כך כותב רבנו בתורה ס"ד. רגע, רגע, הקדוש ברוך הוא חושב מחשבות רק איך להיטיב לנו! איך כותב אחד הצדיקים, הקדוש ברוך הוא לא... כן, זה גם בעל שם טוב, השם צילך על יד ימיניך! כמו שהצל לא זז מהבן אדם, הקדוש ברוך הוא לא זז מהבן אדם! הקדוש ברוך הוא לא זז ממני! הוא לא עוזב אותי, רק מה הבעיה שחס ושלום אני עוזב אותו? זה בעיית הבעיות! הוא לא שוכח ממני, אבל אני חס ושלום שוכח ממנו! אני לא מאמין שהוא משגיח עליי רגע רגע! שנייה, שנייה, הוא רק רוצה להיטיב לי! אני לא חי את הידיעה הזאת, זה נקרא שאני עוזב אותו. אני לא חי את, את, את ההשגחה! הנה, לא ינום ולא יישן שומר ישראל! ברוך הוא שומר עליי, רגע, רגע, דואג לי! רוצה בטובתי! משפיע עליי! רגע, רגע! זה מה שאומרים. אומרים ש... למה יש עניין, על פי הקבלה אולי, אומרים, למה, למה אוכלים דגים? למה ביום שבת אוכלים דגים? מה העניין דווקא דגים? חוץ מהעניין מה של עונג שבת. אומרים, דגים זה סוד של עיני פקיחה. מה הכוונה? הדג, הוא אף פעם לא עוצם את העיניים. גם שהוא בן אדם, תכניס אותו בתוך המים, הוא יכול לפתוח... את העיניים? לא יכול לפתוח את העיניים במים. אבל דג, גם במים, פותח את העיניים. תמיד פותח את העיניים. זה רמז, רוצים להגיד לנו, על ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, יש לו עינה פקיחה עלינו. הוא משגיח עלינו, רגע, רגע, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. שנייה, שנייה, רק שבריר שנייה הוא לא עוזב אותנו. שבריר שנייה. רק אני צריך לא לעזוב אותו, אני צריך לחיות את הידיעה הזאת. וככה, וככה בן אדם מושך, מושך ישועות, מושך השגרה, הביטחון. ברוך הגבר אשר יבטח בה השם והיה השם מבטחו. אה, את שמי חידוש, שמעתי. מרבי דוד קלצקין, חידוש מיליון דולר, מיליון דולר, שווה לכתוב. הוא אומר, ברוך הגבר אשר יבטח בה השם. ברוך הגבר. אתה רוצה להיות ברוך? רוצה ברכות, רוצה ישועות, ברוך הגבר אשר יבטח בה השם. והיה השם מבטחו. הקדוש ברוך הוא יהיה המבטח שלו, יהיה, יסמוך עליו, ייתן לו הכל. יהיה המשענת שלו, בכל דבר, בכל עניין, הקדוש ברוך הוא יהיה המשענת שלו. אומר הגאון מוילנה, תקשיבו איזה חידוש. והיה השם מבטחו, מתחת לאות ט, כתוב שמה פתח. לפי הדיוק האמיתי, מתחת לאות ט כתוב פתח. עכשיו, לפי הדקדוק, לא צריך להיות שמה פתח. למה? לפי הדקדוק, כל סוף פסוק, או אתנ"ך, לא משנה, כל סוף פסוק, צריך להיות קמץ. לפי הדקדוק, ככה זה צריך להיות. אז זה סידורים שהיה להם את הקושייה הזאת, אז הם לא ידעו, אז הם, הם במקום פתח, שמו קמץ מתחת לט. אבל האמת, ככה הגר"א כותב, האמת שמבטחו שם זה בפתח. והגר"א שואל, הגאול מבין לשואל, למה יש שם פתח? הרי זה לא לפי הדקדוק, לפי הדקדוק צריך להיות קמץ. אומר הגר"א, תשמעו מה זה, מה, מה חז"ל, מה רמזו לנו פה. אומר... אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עשה איתי ועושה איתי ויעשה איתי רק טוב, אומר הקדוש ברוך הוא, ייתן לו כאלו ישועות, לא בקמץ, קמץ זה קמוץ, זה במידה. הקדוש ברוך הוא, והיה השם מבטחו, לא בקמץ, בפתח. הקדוש ברוך הוא ייתן לו בפתח, הכל פתוח, ייתן לו בשפע, ישועות בשפע. זה ישתבח שמולד. אדם יתחזק בביטחון, יקבל את כל ההשפעות, כל הישועות. איש אמונות רב ברכות. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם בה והיה השם מבטחו. הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הכל בשפע. רק צריך, הנה ונסיים פה בכלל השביעי, שהקדוש ברוך הוא משפיע את חסדו תמיד לכל אחד ואחד. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא משפיע. כל רגע הקדוש ברוך הוא רק משפיע, הוא רק משפיע. אם אני לא מקבל, זה החיסרון בי, לא החיסרון בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כל רגע משפיע. כל רגע נותן. רק צריך לזכור את הידיעה הזאת, צריך לחיות את הידיעה הזאת. כמו שהשם לא עוזב אותי, שאני לא אעזוב אותו, לא יעזוב את הידיעה, את ההשגחה הזאת. השם מזכה אותנו, אמן.